אנחנו נדבר על מחלוקות ביהדות. אדם מתחזק והוא רוצה להתחיל לקיים תורה ומצוות, אבל הוא נורא מבולבל, הוא מסתכל לצדדים ואומר, רגע, יש מחלוקות בין אשכנזים לספרדים, ומעבר לזה יש גם מחלוקות בין כל מיני פלגים ביהדות, החרדים, הכיפות הסרוגות, ברסלבים, חבדניקים, אז איפה נמצאת האמת? והוא באמת נשאר עם הרבה סימני שאלה, ואותם אנחנו ננסה לפתור עם הרב זמיר כהן.